שירת הבריאה היא ספר שלמעשה מתאר את שירת הבריאה, שמיוחס לדוד המלך, שלמה המלך, כיוון שזה פסוקים למעשה מתהילים ומשלי, משיר השירים קצת. ושואלים באמת, מה זה שירת הבריאה? מה, את השדות אומרים, השם בחוכמה יסד ארץ, קודם שנה מתבונה, מישהו שמע את זה אומר? מה הם אומרים לכל תיתו המון מים לשמיים? מה פירוש הדבר הזה שהם אומרים? טוב, עושים פה האנשה, כלומר, למים. אז באמת התשובה היא שכן. רואים חכמים יחסו את הדברים בעצם שהמעשה הארץ שרה, והשמיים מדברים, והפרות שרות, איפה רואים? כאשר כתוב אצל חזקיה, שהוא רוצה הקדוש ברוך הוא לעשות את המשיח, למרבה המשרה על שלום אין קץ, אבל הוא לא אמר שירה, על מפל לצנחריב, אמר הארץ, אני אגיד שירה, מכנף הארץ זמירות שמענו. כלומר, שהנה, חכמים מייחסים שהארץ אמרה שירה. וגם כאשר אנשי בית שמש, אנשי הפלישתים החזירו את הארון, ודרך עם הפרות, בשמואל ב' כתוב, וישרנו הפרות על הדרך, אומרים חכמים, הפרות התחילו לשיר. מה השאר הוא שירת הים, השם הלך גאות לבש, הנה, הפרות התחילו לשיר. גם בשירת הים, אומרים חכמים, עולל, שמע דד מפי אמו והתחיל להגיד שירה, גם שר. במקדות ברוך הוא השם, מקור ישראל אפילו עוברים. אז מה פירוש הדבר? מה זה שירה? מה ההגדרה של שירה? חכמים מגדירים שירה כדבר מאוד מאוד ברור, שירה זה העולל, זה העוללים אמרו שירה, מפי העוללים יונקים מצטת העוז. כל עולל שר אל העילה, אל המקור שלו. זה שירה. כאשר העולל מכיר בעילה, הוא שר אליו, הוא קורא אליו. ולכן יש שירת הבריאה. כל דבר ודבר שר. כל הבריאה היא שרה לבורא. העילה אל העלול. העלול אל העילה, שר אל שר אל העילה. יש גם שירה הפוכה, שירת האזינו, שכתוב שהיא שונה קצת, כיוון ששם זה בעצם מדבר, כשקדוש ברוך הוא מדבר מלמעלה למטה. ולכן באמת, זה השירה. זה השירה ש... זה ההגדרה של שירה, וזה שירה. וזה, למעשה, הפרות שרו על הדרך. הם לא שרו ממש אולי, אבל הן מבטאות, כל דבר ודבר מבטא את הקשר אל השם, את הקשר אל הבורא. כאן זה פרקי שירה אל... של... פרקי שירה, פרקי שירת הבריאה. ולכן השירה היא מאוד מאוד משמעותית, שדוד המלך נעים זמורות ישראל, שמעשה חזקיה יכל להיות משיח, רק בגלל שהוא לא אמר שירה. למה? כי השירה מבטאת את ה... כמו שאמרנו, את החיבור אל הבורא, ואת המשכת החיים, למעשה. כאשר מכירים בבורא וקוראים לבורא, אז יש רפואה שלמה לכל העולם, ויש העולם מתוקן. ולכן גם היום במציאות הנוכחית, תמיד צריך להגיד שירה. אם, בעצם, אם מכירים בדבר, אם מבינים את העומק של הדברים, ואומרים שירה, אפשר לתקן את כל הדברים. זה אולי החסר שלמעשה, גם בזמן שפע, גם בזמן של טוב, צריך להגיד שירה. כיוון שהמקור... שמביא, שהמקור הבורא, שהוא מקור החיים, אם מכירים טובה, אז בעצם יש חידוש, התחדשות לעולם. כשיש ניתוק, אז יכולים להגיע למעשה לדברים קשים. זה מה שרואים את זה גם בשירת הים. אחרי שהם יצאו בשירת הים, אז הם הגיעו למראה, ואז הם לא יכלו לשתות, צעקו אל השם. משה צעק אל השם, השם הראה למשה עץ, וישליך אל העץ, וישליך את העץ למים, והמתיקו המים.
ושם, ושם שם לו חוק ומשפט, ושם ניסהו. אם שמוע, תשמע לכל השם אלוהיך, הישר בעיניו תעשה, הישר בעיניו תעשה, זה השירה. כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כן? כי אז מכירים בעצם את, ה... את מקור החיים. וזה בעצם התיקון הגדול של השירה, שלמעשה גם כתוב מזמור שירו להשם שיר חדש, שלעתיד לבוא צריך להגיד שיר חדש. שהוא לא שירה. שירה, כלשון נקבה, שזה דבר שיכול להשתנות, לרדת, לעלות, אבל מזמור שירו להשם שיר חדש, שיר תמידי. שיר נצחי, ש... שהוא... מחבר את ה... אותנו בצורה שלמה אל השם.